ממשיכים בסדרת הסרטונים שלנו שנועדה להמחיש למה הממשלה הזו עושה את מה שהיא עושה ומה עומד מאחורי הטרלול של סמוטריץ' ורוטמן ובן גביר וצבי סוכות וסטרוק והחברים שלהם. בסרטון הקודם בסדרה דיברנו על הרצון של החבר'ה האלו להפוך את התורה לחוקה של ישראל. כמובן שלא כל הרבנים חושבים ככה, ושיש רוב, או לפחות ככה אני מקווה, בציבור הדתי שמתנגד לתפיסות הקיצוניות והקנאיות האלה. קיבלתי לא מעט תגובות מהבוקר על הסרטון הראשון בסדרה, וחשוב לי להגיד, כנכד של רב שמגיע ממשפחה שחלקה לא מבוטל, הוא או דתי עם כיפות סרוגות או חרדים, אני ממש לא מזלזל ברבנים כרבנים, אלא רק מזלזל ברבנים קיצוניים, מסוכנים, בגלל הקיצוניות שלהם. אבל לצערי יש לא מעט דתיים ומסורתיים שלא מכירים את הדעות הקיצוניות האלו שהראיתי לכם. שפעם היו בשולי הציונות הדתית, והיום הפכו להיות במוקדי המפתח, והנציגים שלהם, מה שנקרא חרדלים, זה אלה היום הנציגים בכנסת של המגזר הדתי-לאומי. בסרטון הזה אני רוצה להראות לכם קצת ממה הרבנים האלה חושבים בנוגע לערבים, ולהתייחסות שלנו, העם היהודי, כלפי ערבים. כן, אנחנו גזענים. יש מסביבנו עמים כאלה, עם בעיות גנטיות. נכון? יש הבדלים בין גזעים. אני רואה שאני מגיע להישגים הרבה יותר מרשימים ממנו. אז חובתי, לא להשאיר אותו ככה מסכן ונדך, אלא להושיט לו יד, להגיד לו בוא, לא תהיה עבד שלי. הם מאוד שמחים. שאל ערבי פשוט, הוא רוצה להיות תחת הכיבוש. אנחנו בצבא אומרים צבא יהודי, לא רב תרבותי, לא קשקשת, צבא יהודי, רק יהודי ורק יהודי.